יש לך רעיון? אני לא רוצה להרוס שוב. אנחנו מאמינים בשטומי. אתם באמת חושבים שילדה קטנה יכולה להציל אתכם? או בהחלט שכן. טומי, אתה יכול לנצח את הטכנולוגיה. לא! הלב שלנו! חברות 100. לא! נדיבות 100. מה פתאום? אהבה 100. לא! ילדה קטנה, מה את עושה? מה זה? מה זה? מה קורה פה? מקסימוס? אמרתי לך להקשיב רק לי, נכון? אז קדימה, תתפוס אותה! לא! לא אותי! מקסימוס! מה אתה עושה? קצת כבוד! אני הכי מבוגר פה! אז אם אתם מיוחדים, אני אעזוב. תזוז, לאן תזוז? כלום, מה קורה לך? הרי אתה עזרת לנו, אנחנו נורא נשמח אם תישאר איתנו. אני? יד בשיער, צעד, מה המצב? לראות כל אני בזוגיות מותק. רגע, אבל מה עם תחרות ההמצאות? מי ניצח? מה שניצח היום זה הלב שלנו. נכון. יותר חזק מכל המצב. היי חברים! לא מוגזת! כמעט שכחתי. טומי! מה עשיתי הפעם? את תצלת אותנו, מתוקה שלי. בטח, טוב. את לא כמו כולם. לפעמים, הילדים האלה שהם מצד שונים, הם אלה שבסוף יכולים לשנות את כל העולם. כל ילד צריך מישהו שיאמין בו. כי כשילד חולם, אין גבול למה שיכול לקרות. לא רק הצוות עם ראשים של אנשים